תחילת 76. אני המלצתי לסייע לנוצרים לעזור לעצמם, להגן על עצמם. זה בעצם מה שמתחיל את התסבוכת שלנו בלבנון, לא? תראה, החבר'ה שלנו שעסקו בקשרים עם הלבנון, הם היו בורים בכל מה שקשור ללבנון. הם לא הכירו את המדינה הזאת, הם לא הכירו את המנטליות. תסתכל היום על מה שקורה בעולם, תראה שכל המלחמות הקונבנציונליות נגמרות מאוד מאוד רע. חלק גדול מהמטרות אפשר להשיג בדרכים אחרות, בדרכים חשאיות. לפי פרסומים זרים, היו כל מיני מדענים איראנים שסיימו את חייהם בצורה לא טבעית. המוסד הוא יכול לחבר חיבורים שנראים לא אפשריים. אני יצרתי את הקשר בין מרוקו לישראל. הקשר עם המרוקאים כלל גם חיסולים פוליטיים? לדוגמה של איש האופוזיציה בן ברקה? נו, זה משחק של מנוולים. הוא יכול להשפיע כמעט על כל מעלה. Where should a red line be drawn? כמעט על כל מלחמה. A red line should be drawn right here. כמעט על כל מה שיכול היה לקרות ולא קרה. מאיר דגן אומר כי תקיפה אווירית על הכורים הגרעיניים באיראן היא רעיון מטופש. ראש הממשלה לא ויתר. הוא עולה אוקטבה. מה עכשיו אני עושה? אני חושב שהוא שוגה. זה יכול רק להשתוות לטעות הנוראית שהיפנים עשו בהתקפת פרל הרבור.